אז אנחנו מתחילים. כולם ביחד. שלוש, ארבע, והצלחה. בצד ימין? כן, ימין. והציר הנפט, אתמול הלכנו חלק ממנו בסוף היום, אוקיי? ציר הנפט שעובר מאילת לקצח, חוצה בצורה ברורה לגמרי את המכתש. וטיפה משמאלו, יש כאן עוד דרך ג'יפים, בהירה יותר, היא ממש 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 חדשה. הדרך ג'יפים השמאלית הזו, שנמצאת קצת משמאל, אחרי זה שני ערוצונים, וגם כן הולכת לכיוון מזרח, היא למעשה נמצאה סך הכל לפני 5 שנים. היא נמצאה לפני 5 שנים, היא מצליחה לשחזר בצורה יותר מדויקת את מה שאנחנו מכירים בתור דרך הבשמים. אנחנו נמצאים כאן במיצד מחמל. למה פתאום הדרך הזו הפכה להיות מאוד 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 אטרקטיבית? כי נמצאו עליה אבני מייל. אבני מיל שמסמנות את הדרך, כתובות ביוונית, משהו סנסציוני. דרך הבשמים, דרך הבשמים זה למעשה אוטוסטרדה. אוטוסטרדה בת סדר גודל של 3,000 שנה, כבר מתקופת שלמה המלך. יש כאן דרכים מאוד מאוד ראשיות. נקרא דרך הבשמים מפני שהדבר העיקרי שעובר בה, הם אותם בשמים מור ולבונה שהם מועברים. זה שרף של עצים למעשה, שמופק מקליפה של עצים באזור גם תימן וגם אתיופיה. משמש גם לטקסים פולחניים, גם לקוסמטיקה. בושם המור, או השרף הזה של המור, היו משתמשים בו לעלות קטורת בבית המקדש. אם מישהו שאל את עצמו למה, איך קוראים לה, אתם יודעים, איך קוראים לה הר שעליו יש את בית המקדש? מוריה. הר המוריה. הר המוריה נגזר מהשם מור של אותו שרף. מור ולבונה, אבל זה לא, הבשמים האלה דרך אגב, בתקופה היותר מאוחרת, גם היוונית וגם הרומאית, זה מוצר זהב שיש לו דרישה באירופה, אבל זה לא הדבר היחיד שמעבירים אותו ברשת הזו. בדרך הזו יש כאן גם תבלינים, תבלינים כמו שאנחנו מכירים אותם, הם למעשה פריחות של צבחים, שיש אותם באזורים מסוימים ואפשר להעביר אותם למקומות אחרים. גם אבנים יקרות, גם בעלי חיים יעברו כאן בדרך הבשמים. הדרך עוברת לאורך כל אורך ים סוף, מגיעה לאזור של ירדן, יורדת מכיוון פטרה, תגיע עד לנמל עזה. מי שמשתלטים על הדרך הזו הם אותם נבטים. נבטים זה עם ערבי קדום של נוודים. הם מגלים מה שנקרא, הם עושים את זה, אבל הם לוקחים ומפתחים את זה, את העניין הזה של המסחר. לפני כן, דרך אגב, במה הם התפרנסו? שוד. שוד וביזה מעמים אחרים. הנקודה הזו היא מיצד מחמל. אוקיי? מהמילה מצודה, מהמילה נקודת שמירה. אז זהו, זה לגבי הנבטים, מיצד, מחמל, זה רק מצודה קטנה שהייתה מצודת משמר על הדרך עצמה. אז יש לנו כאן מיצד. דרך משעממת קצת. והולכים עד אילת? טבחים? לא. הזקן מאוד דומה. כן, אתם נהייתם דומים. תגידו חבר'ה. כן. יאללה, בהצלחה. איך עבר עד עכשיו? תענוג. חופש אמיתי. יאללה, תהנו. איפה עוד מוזכר הרותם בתנ"ך? וישב תחת רותם אחד?
אליהו, אליהו בורח מאחאב. אנחנו מכירים את הסיפור הקלאסי הזה בקרמל, שאליהו ואחאב נפגשים על הקרמל, וזה הסוף כבר, שאחאב היה הרע בעיני אדוני, ואלוהים, איך הוא מעניש אותו, את אחאב, בעצם אותו ואת כל הארץ? נותן לו את איזבל. לא. בגלל שהיא הביאה איתה את נביאי הבעל, אז הוא נותן להם עונש בדיוק, והוא נותן להם עונש, הייתה בצורת קשה בארץ, 3 שנים בצורת קשה, וכל המעיינות וכל הנחלים יבשו ואין יותר מים. נורא רשע. כן, כן, בצורת זה משהו נורא נורא קשה. ואחאב פוגש את אליהו בכרמל ואומר לו, אתה בדרך שאתה פתחת על היין, על אשתי וכל ההשפעות הזרות שהביאה לכאן, אז בדרך אלוהים זה, והוא רודף אחריו. ולאן אליהו בורח? למדבר. זו לכל רבי. ויושב תחת רותם אחד. נחל מדהים ביופיו. איך קוראים לו? ענקים, נחל חווה. ירידה מאוד תלולה. מה שאני מבקש מכם זה להסתדר אם אפשר בצורה כזו של אחד שיכול לתת עזרה ואחד צריך. יכול לתת לו את העזרה שהוא צריך. אז לעזר אחד בשני, לאט לאט. לאט לאט, אם צריך לשבת על הישבן ולרדת את מה שצריך במקומות, אני לא זוכר אם יש כאן יתדות, לרדת את זה כמו סולם. עם הפנים לסלע ורגל רגל, כמו סולם. לא עם הגב לסלע והפנים קדימה, זה הרבה יותר קשה בעיקר פסיכולוגית, שאתם כל הזמן רואים את הלמטה, וזה עוצר אתכם מי להושיט את הרגליים. לאט לאט, לשים לב שלא מדרדרים חס וחלילה אבן על מי שנמצא למטה, גם אם אתם לא אוהבים אותו. בסדר? לא עכשיו. בזהירות, ייקח כמה שייקח, זה קטע מאוד מאוד איטי. שתי ידיים על הברזלים כל הזמן! תראה מה הולך פה. וואו וואו. אתה רואה את הקן? וואו וואו וואו. אתה תחור לפה, אתה לא מאמין מה שאתה רואה. ככה הולכים בדרדרת. כן, זה מה שטוב, עד עכשיו לא היה לנו כזה מעניין היום. פה תחזיקי עם הידיים ותרדי עם הרגליים. לזהירות, זה הכל פה חול ממש דרדרת. אז ללכת לרוחב. אם יש סכנה, אז יורדים נמוך. לא להתבייש. אתה הולך נגד הכיוון, דן. אני פשוט עשיתי פה לקו 5. אמרו לי שהוא מגיע עוד רבע שעה. סליחה, זכות קדימה לזה שעולה. זה שעולה או זה שיורד? היי, מה נשמע? אופה, אתה מעלה אותו פה? כן. קדימה, נראה אותך. אופה, הייתי בלי... אופה. עכשיו רואים אותך בכל העולם, בשידור ישיר. תיזהרי פה, זה עדיין חלק, אז לא ללכת עם הפנים למדרון. תמיד עם הצד למדרון. אתם בסדר? היא תהיה בסדר, היא בידיים טובות. כבר כמעט הגענו למטה. כן, זה לא... הסוף קרוב. איפה שאת מרגישה לא בטוח, אז מתכופפים קצת. נכון, על הטוסי. על הטוסי מספיק להחזיק יד. כן. כן, זהו, ועכשיו יש לך מדרגות. יופי. ומפה זה שביל עד למטה. וואו.
הנה תראו, יש מים בגבים. מנשה, אני יכול להגיד לך שצל הסלע הרבה יותר טוב מצל העץ. ממש כמו המבורגר. וואלה. מדהים פה, אה? כן. עכשיו היה משעמם, אה? כן, קצת אקשן זה טוב. תראו לך תמונה יפה. בן אדם מטייל פה לבד, למי הוא מספר חוויות? הילדים האלה שעושים פריקור בין גגות, ככה, לקפוץ מסלע לסלע, הם יכולים לפרוק. תוך הערים עציפות. אז זהו, שבדור שלי לא היה את זה. אז לא היה לי צ'אנס להתאמן. מירי, תירוצים, תירוצים. בדור שלי היה. היה, היה. אלה שבאו מולנו עלו בדיוק את זה, את מה שאנחנו ירדנו. יש חוף, 5 קילומטר אתה הולך ירידה ככה. אנו הולכים בנחל, אופאי, אופאי. וואלה, שנפל מלמעלה. הסביבון נפל מלמעלה. הסתובב. כן. תראו, הסלעים נהיו שחורים כאלה פתאום. מה זה? בזלת. סוג אחר, בזלת. איזה נחל יפה, אה? מדהים, מדהים. אצלך בסדר? כן, אצלך? אצלי גרוע ביותר. לא? תכף הבטן נדבקת לי לגב. שומעת את הקרקורים האלה? זה מהבטן שלי. כן. מרחוק זה נראה כמו אתר שעבר שריפה. כן. נכון? מרחוק. לא נתקלתי בשום מקום עליהם. הנה שוב, אנחנו עולים מהלבן לשחור. רינה, אני מתפלא עלייך. כזה סלע ואת לא שולפת את המצלמה? שלום חבר'ה, מה העניינים? יש לכם נחל מדהים בדרך. תיזהרו שלא תגיעו לחושר. Thank you.
אהלן חבר'ה. שלום, כל הכבוד. שמעו את הציפור הזאת. נראה לי עם הזירת החברות שלה. מגיעים אינדיאנים מסוכנים. וואו, ותראו איזה סלע יפה, זה נראה כמו... מה זה, נראה כמו איזה חיה. הנה העין פה בצד שלנו. כן. גב הזה? גב חווה. למה אנחנו נשמעים למעלה? יפים, אבל ריק. מים ומלא בחרה של איזות, אז אנחנו... לא, וגם בנוסף לזה, זה 500 מטר לכל כיוון. זאת אומרת, קילומטר הלא חזור, זה שעה ביציאה, אין לנו. בקיצור. ממשיכים. חול ים, כן? היה פה ים כנראה פעם. כן, אבל החול עוד פה. והיו מים, וזה היה שווה, היינו עושים את המאמץ הזה. אה, אני רוצה שתסתכלו רגע למעלה. להלן העלייה. מה זה להלן העלייה? אתה רוצה להרוג אותו? זה מה שלא יעזור לנו לדבר עליו, כי הוא לא יעשה את העלייה יותר קלה. סתם, זה המנוח. נקרא מלוח ואתמול... מה יופי פה? אתמול ראינו אותו כמה פעמים, ליד המלוח תמיד יש מרועות קטנות של מכרסם שנקרא פסמון. הוא חייב לגור ליד המלוח כי יש לו, הוא נולד עם סכרת. כשהוא אוכל טעמים של המלוח, מאזן אותו. רגע, אין שם ברגלים? אז ליד כל מלוח תמיד יש מאורות קטנות. פסמון שזה מכרסם קצת גדול, לא הוא עכבר, אבל הוא לא חולדה. הוא איפשהו שם באמצע, הוא תמיד גר בסמוך לאחרי. יאללה חבר'ה, אנחנו מתחילים. חבר'ה, תחייכו כאילו שאתם נהנים. Thank you.
דמייני את זה מלא מים. יעלים את מתכוונת. הם עובדים ככה לצלם אותנו. הם מי? איפה סלומון? אתה מצלם אותם? ממש להקה גדולה. כמה יש שם? 8 יעלים? כן, אבל אני רוצה שהם יהיו על רקע אחר. ככה לא רואים אותם בכלל. הם מוסבים, אה? כשהם זזים אז רואים אותם. אתם רואים את היעלים פה? תודה. ראיתם את היעלים? כן, מדהים. כשהם זזים אז אפשר לראות אותם, כן. אנחנו עכשיו ב-11 קילומטר. חבר'ה, נחל חווה מאחוריכם, כל הכבוד. נחל חווה? נחל חווה מאחוריכם. עם הירידה והעלייה, בשמחה, תודה. לא, הם סינים, הם כאילו, זה גול. ומה נשאר לנו? ציר הנפט? ציר הנפט, כן. איפה הוא? ציר הנפט זה דרך ג'יפים. זה ציר הנפט. הייתה עלייה קשה כאילו?